יהודי מאמין. אם תלכו, כולם מאמינים. איך פעם אחד בא לפני הפילוסוף שהיה מאמין, והפילוסוף השני לא היה מאמין. הלוא יש אחד שקראו אפיקורס. זה היה פילוסוף יווני חמור אחד, שאומר כמו שאומר היום הוקינג, הטיפש השני, שהעולם ככה נברא, מכל מיני אלקטרונים, מכל מיני דעים. והיו פילוסופים כמו אריסטו ואפלטון, אמרו לא, יש בורא לעולם. פעם נפגשו שני פילוסופים, אז הוא אומר לו, אני לא מאמין, חס ושלום, שהעולם ככה נברא, אני לפי כך וכך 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 נברא העולם. אמר לו הפילוסוף השני שמאמין בהשם, אמר לו, אתה יודע, אתה מאמין, אני לא מאמין. אמר, איך יכול להיות? אמר, אני אסביר לך. אני מאמין בדבר אחד הגיוני, שבורא עולם תכנן ועשה. אבל אתה מאמין באלף אלוקים, שקודם כל היו האלקטרונים וכל הגיטרים האלה נדבקו, ואחר כך התפוצצו, ואחר כך יצאו מזה תולעים, מהתולעים יצאו חתולים, מהחתולים יצאו קופים, מהקופים יצאו אנשים. באמת, אתה מאמין במיליון דברים לא מתקבלים על הדעת. אם זה היה נכון, שכל פעם מתהפך, היה צריך להיות כל פעם תולעים נהפכים להיות יונים, אני יודע מה. צריך להיות שהקופים נהיו אנשים, היה לך כל כמה שנים, היה לך ידיעה, אתם יודעים, בזו של, אני יודע, באיזה מקום הם, כן, בזו הזה התהפך קוף אחד ונהיה אדם. קרה דבר כזה. זה לא מתקבל על הדעת. אז מי מאמין יותר? האפיקורס מאמין יותר. אנחנו צריכים לדעת שאמונה זה להיות דבוק בהשם, ולא מספיק רק להאמין בהשם, זה כלום. גם הגויים מאמינים בהשם. כל אדם ברחוב היום מאמין בהשם. אם הוא לא שותה, מאמין שיש בורא עולם. האמונה צריך להיות דבוק בו. זה ההבדל בין העם היהודי. העם היהודי, זאת אומרת, התורה שלנו זה לא רק להאמין שיש אלוקים, אלא שלהיות קשור עם האלוקים. כל מה שאני עושה זה תחת האלוקים. כל מה שאני חושב זה תחת האלוקים. והשם נתן לי חופשי, ברירה, בחירה חופשית, כדי לחשוב ולעשות דברים טובים. שאלמלא הדבר הזה, אז כל העולם כולו מאמין. אנחנו, העם היהודי, אמונה זה עוד לא מספיק כלום. אדם שמאמין בהשם זה עוד כלום. יש המון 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 דברים יסודיים באמונה. דבר ראשון, שכר ועונש. אדם צריך להאמין שהוא מת, זה לא כמו כלב, כמו שהרבה אנשים נותנים את גופם למדע. זה לא עניין של שהם נותנים גופם למדע, זה לא מאמינים בתחיית המתים, לא מאמינים בקיום הנפש. אתה מבין? זה מראה שהם לא מאמינים בדברים אחרים. או אדם שהוא חוטא, אתה לא מאמין שיהיה לך עולם. אספר לכם בדיחה יפה. פעם אדם אחד שהיה רשע כל ימר, רשע, מרושע, רוזל, גונב, נואף, כל עשרת הדיברות היה עובר. טוב, התחיל להיות גוסס, אז אשתו באה לככה להיות לידו ברגעים האחרונים. אומר לי, אשתו, יש לי בקשה, תביא לי תפוח עץ עם תולעת. אז אמרה, אשתו, היה רשע, מרושע, כל חייך הייתה רשע, למה אתה רוצה לאכול עכשיו דווקא לפני שאתה מת תפוח עם תולעת, שאני אחפש ימצא לך תפוח עם תולעת, למה? כבר אני אגיד לך, אני עכשיו חושב, אולי באמת יש עולם הבא, אז שיתנו לי מכות, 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 בלי סוף, אני יודע שנותנים לי בשביל התולעת, זה הסוף. זה ימשיך לו, זה כבר הסוף, זה עבירה, זה משהו. כן, האמונה היהודית זה לא מספיק, אתה צריך להיות קשור עם הבורא. אומר הרמב״ם דבר נורא במורה נבוכים. זאת אומרת, כשאדם דבוק עם הבורא, לא יכולים להזיק לו. דבר פלא. אם האדם חושב על הבורא, לא יכולים להזיק. ואני קראתי בספר של מהר"ם מרוטנבורג, באחד מהתשובות שלו. הוא אומר, אם באים לקחת יהודי ולענות אותו, כדי שיקפור או כדי שיאמין בדת הנוצרית, או סתם לעשות צרות ליהודי. אומר, אם אתה תחשוב על הקדוש ברוך הוא באותו רגע, לא תרגיש איסורים. כנראה שהם מדברים מתוך ניסיון. היו אנשים שעברו את זה. אומר, אם האדם דבוק בבורא, זה הכל יהיה דבר אחר. כי אנחנו באמונה שלנו, בעזרת השם, צריכים להיות דבוקים בבורא. כל מעשינו יהיה תמיד לעשות תחת רוח לבורא. כל מחשבתנו תהיה תמיד בבורא. ממילא לא נעשה חטאים. לא בגלל יראת העונש, כמו בגלל יראת הרוממות, שהשם רואה אותנו, השם קשור איתנו. ועל ידי זה אתה ממש קרבת אלוקים לטוב. הדבר הכי טוב זה החבר שלי שהוא האלוקים, שאני קרוב אליו. ואני יודע שהוא משגיח עליי וסומך עליי, אז ממילא הפחד הולך. יש הרבה אנשים שיש להם מין
פחד בלי סוף, והם סובלים מכל מיני בעיות. אם האדם יאמין שאני קרבת אלוקים איתו והשם איתי, ילך לו הפחד. הגמרא אומרת שצריך להאמין שכל יהודי יש לו שני מלאכים, כי מלאכה וצו אלך. וכשהולכים לשירותים, צריך לומר, התכבדו מכובדים, גם במסכת ברכות, נגיד, התכבדו מכובדים קדושי עליון, אני חולי עד שיכנס ויצא שכן דרכם של בני אדם. הווה אומר, צריך להיות תמיד דבוק, מרגיש שאני והקדוש ברוך הוא יחד, אנחנו, הוא שומר עליי. אם אני הולך בדרכיו, אין ספק שיש לי שומר טוב, ושם עליי שני שומרים עריות, שהם מלאכים, לא בני אדם. למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר יתגדל ויתחדש מרבה.